היא זוכרת הערב מתחת לפנס, בצד, עומדת בין קהל כמו בעלת מום. למה באתי בין דגלים וחצוצרות, חריקות ורשרושים, חמדת הגבורה ומסירות הנפש? ישראל של מראית פני הדברים. נדמה היה שהפשיר הכל מרוב ימים ושנים, אבל הערב רק אוזלת היד שלי לנוכח הוריי וליבם החבוט. צופר את הארץ וצופר את שלוותה, וצופרים מכל עבר מתים צעירים וחיוכיהם המצולמים, ואיש אינו חש סובע. אמרתי לך, עכשיו נלך, בלי היסוס. עם המבוכה שלנו חמקנו לאורך שבילים חשוכים, וידענו שאין לכל זה חשיבות.